בוקר טוב עם ישראל, יום שלישי לסדר פרשת תרומה, פרשת שבוע, וזו התרומה שתקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. מובא בספרים, זהב וכסף ונחושת, ודאי, יש כל מיני תרומות, יש זהב, יש כסף, יש נחושת, זהב זה משובח, כסף פחות, נחושת פחות. אבל יש בזה גם רמז, זהב ראשי תיבות, זה הנותן בריא. שדן שנותן תרומה, שהכל בריא, שהכל טוב, שהוא בריא, הכל טוב. זו התרומה הכי טובה. גם הכי מוצלחת. כשאדם נותן שהוא בריא, אז השם שומר אותו בריא. כסף, זה כבר אחד יותר נמוך, ראשי תיבות כסף, כשרואה סכנה פותח. מתי הוא פותח את הידיים שלו, שהוא רואה סכנה בדרך חס ושלום. ויש את השלישי נחושת, ראשי תיבות, נתינת חולה שאמר תנו. זה כבר אחד שרק כשהוא חולה, שהוא מרגיש שהוא כבר הולך קיצוק ערב, אז הוא נזכר קצת להפריש מכספו לצדקה. אז כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. להשתדל להיות בבחינת זהב, שלמות, זהב, זה הנותן בריא. לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולעזור לעניים ולהבינים שטוב לנו, שאנחנו בסדר. ואז ממילא המשיך להיות בסדר ויותר בסדר. אדם לא צריך לפחד מלתת צדקה, אלא עולם אין אדם מעני מן הצדקה. אדם צריך לדעת שזו מעלה שלך, שאתה יכול להיות נותן. ולעולם נתפלל שנהיה תמיד מן הנותנים ולא מן המקבלים. לא צריך למדי בתות בשר ודם ולא לדעת בעתם. אמן ואמן.